אתם כתבתם לי על מסעדה איטלקית בדיזינגוף, אתם יודעים, לא הרחוב הכי אהוב עליי באוכל, אבל שכבר עבר כל מיני גלגולים, והבנתי שזה איטלקים אמיתיים, שבקושי אפילו יודעים עברית, ומנסים לעשות ככה משהו אמיתי. אהלן, מה נשמע? מה איתך? תהיה טוב. כמה זמן אתם בארץ? זה כבר שנתיים. עליתי לפני שנתיים, רציתי להתגייס בתור לוחם, עכשיו זה שנה 4 וחסר לי עוד חצי שנה. ומאיפה אתם במקור? כולכם, אתם אותה משפחה פה כולם? כן, אנחנו כאילו משפחה, כולם מכירים את כולם כי אנחנו מרומא, והכרנו מזמן, והנה, נפגשנו כולם פה. יפה. טוב, והאוכל פשוט הבנתי, כאילו אני יושב על ספסל, כן? כן. ברומא, למרות שזה לא כיף לשבת על ספסל ברומא. ברומא כן, יש לך את כל הקולוסיאום, דברים. פה יש לך את דיזינגוף. איזה כיף, איזה השוואה נהדרת. זה אותו דבר. אבל גם בקולוסיאום היו שם צועניות שניסו לקייס אותי, וכולם גנבים, וכל מיני מסעדות שגונבים אותך. בוא, גם ברומא יש בעיות. פה לא, פה אף אחד לא מנסה. חסטת, אוי ואבוי. כולם משפחה. ההמלצה שלי לראשונות זה תמיד הפוקאצ'ה. ברור. עם בורטה. יאללה, בסדר. אתה מרגיש באיטליה. אם אתה רוצה, יש לנו את הברוסקטה הזה, ברוסקטה זוקיני, ברוסקטה קונצ'ה. אין לאף אחד את הקונצ'ה פה בישראל. אז איך אני אגיד לך לא, אבל כמה לחם אתה דוחף לי? על ההתחלה? ואחרי זה פסטה? מה אתה רוצה, שאני אצא חבית מה אתה מעדיף? איטלקיה? מה אתה אוהב? אני אוהב את מה שאמרת, תביא. ובוא ניקח איזה פסטה מעניינת. אם אתה רוצה להרגיש את איטליה, יש לנו את הטונרלו קשה פפה. זה על דנטה, כן? כן, בטח. פה לא צריך לבקש על דנטה, כי כל המסעדות פה זה לא על דנטה. ככה יוצא. אתה יודע מה? יאללה, בוא נלך על זה. תודה שבאתם. תודה. הם מאוד נחמדים, שזה כבר בעיה בתל אביב ובטח בדיזינגוף. נחמדות לא מביאה לך כלום. לא למדתם את זה כבר, אתה למדת את זה, נכון? בבקשה. זה הפוקאצ'ה. זה הפוקאצ'ה שלנו. כמה אוכל לקחתי? זה הברוסקטה עם קונצ'ה והבורטה עם עגבניות. כמה אוכל. אתה רעב? לא בטוח שישאר. טוב, האמת שאת המנה הזאת, רק אותה הייתי צריך להזמין, כי זאת מנה שאנחנו לא ממש מכירים פה. לא זכור לי שאכלתי את יצירת המופת הזאת של הזוקיני פה. נתחיל איתה. מטבח איטלקי אמיתי מתבסס על דבר אחד, חומרי גלם, זה הכל, פשוטים. שלא יראו כמה אני נהנה. אל תשכחו, אנחנו בדיזינגוף, זה די בושה. מדהים, מדהים. יש פה שילוב טעמים שאתה אומר, מה זוקיני פה? הזוקיני חתוך דק, מטובל, מטוגן. חרפרף, חמצמץ, ולא מרגיש שמן. מדהים. טוב, זה אנחנו מכירים, לא? מה? עגבנייה ישראלית. בורטה ישראלית. שלוקחים את הגבינת בורטה ומזריקים שמנת למרכז. אם היינו באיטליה, אפשר לקבל אותה בלי הזרקות של השמנת, אבל רק ביומיים הראשונים שמכינים את הגבינה, הפנים שלה פשוט עוד לא מתקשה. ואז הוא נוזלי בפנים, קשה בחוץ. אבל כאמור לאכול תוך יומיים. בארץ בכלל אי אפשר לעשות את זה. אפשר לקבל את זה. את השמנת בפנים, טעים, נהדר. אבל שוב פעם, איטליה בינתיים פה, עם הזוקיני. בכלל, כולם מדברים פה איטלקית מאחור, אני לא יודע אם אתם שומעים. המשפחה פה בגיוס מלא. אורחים עוד לא נכנסו. אני רואה שהם שמו שלט לרחוב שיש פה עסקית גם ב-60 ומשהו שקל, שזה יפה. אני מקווה שישאר פה שקט עד שאני אסיים. נקסט! פוקאצ'ה בדיוק כמו שפוקאצ'ה צריכה להיות לא שמנה, לא מטפטפים עליה, בקבוק שמן ושורפים אותה שזה ייראה מיוחד, טעימה, מלכלכה. מה אני אגיד לכם, התחלה מעולה. מה עוד יש לי? פסטה. מה הולך? איך האוכל? תראה, בגלל שאתה עולה חדש, אז אני אהיה נחמד אליך, כי כולם כבר יודעים את התשובה שלי, רק אתה לא. התשובה היא, תראה בביקורת. סבבה, אני אראה. פתאום לא נעים לי להיות פוץ.
עם מלצרים איטלקים, אתם יודעים, לישראלים אין לי בעיה לעשות את הפוזות. לאיטלקים פתאום לא נעים לי. כמעט אמרתי לו, מותק, אתה מקבל כמעט 9 במדד, בוא נראה איך אתה מתמודד עם השאר, אבל... זה הקשה פפה שלנו, גבינה פטורין איטלקי ופלפל שחור. ככה צריך להכין, זה לא שלנו. זה ככה באמת עושים פשוט. ברומא. ודבר ראשון, אני שמח שלא הבאת לי כף, כי תסביר להם, אין כף בפסטות באיטליה. לא, בכלל. אין כף, אין. זה- ואנשים, אתה יודע, אנשים ישראלים נוסעים למסעדות באיטליה, כן. ואז האיטלקים חושבים שהם איזה אמריקאים בורים, נותנים להם כף, ואז הם מצלמים ואומרים, ניב גלבוע טעה. ניב גלבוע לא טעה, ככה אוכלים, כמו חורנים, בדיוק, נכון? כמו בספסל, כמו בספסל, נכון. תודה רבה. תיאבון. תודה. אחד התירוצים של מסעדות ישראליות איטלקיות בארץ, שאם עושים פסטה כזאת, קשה לעשות אותה על דנטה, כי היא עבודת יד והיא רכה. חבר'ה, התירוצים נגמרו, בואו נראה על דנטה או לא. הנה, מסובך כל כך. אני בוכה תכף, אני יושב באיטליה. דיזינגוף, אבל איטליה, וואו. יש לי הערה אחת, מלוח לי מדי, גם הגבינה מלוכה, וגם להוסיף קצת מלח, זה קצת הטבח מאוהב. לא יודע, אולי הטבח מאוהב באיטליה, ויש לו סיבה, כי הוא יודע להכין את האוכל, קצת מלוח לי. חוץ מזה, פרפקטו. בנה. איזה עוד סופרלטיבים אני מכיר באיטלקית, טוב, לא משנה, מופלא. ככה אוכלים. מה, זה קינוח הבאת לי? לא, זה הפתעה מהבית לפני החינוכים, זה טרטר טונה עם פנצנלה. תקשיב, אבל מה, אתה יודע שאין אצלנו הפתעות, אנחנו משלמים על הכל. אוקיי, כאן זה לא רומא. תיאבון. תודה. וואי, איזה הפתעה. תראו, פנצ'נלה זה סלט. יש את זה במסעדות ישראליות גם באמת, עם קרוטונים של לחם, עגבניות, הטיבול נורא טעים, סלט איטלקי חביב וטעים. תראו מה הם עשו לי פה. לא אכלתי את הסלט הזה ככה, בטח לא עם טרטר. איזה שלמות. טוב, תקשיבו, קצת מוזר, המיקום, לא בגלל שזה ישראל ולא איטליה, אלא שאני בדיזינגוף, אפילו אין פה חלון שמפריד ביני לבין הרחוב, אבל אני בפנינה. מה, יש איך כאילו... אתה? אני מפוצץ, לא רוצה לקינוח. לא רוצה. מה יש? יש לנו טירמיסו, קרם בריולה, סופלה או גלידה וניל, וגם אפוגדו יש לנו. אתה יודע, בא לי אפוגטו, חם בחוץ, קפה עם גלידה. וטירמיסו, באת בא לי. למסעד איטלקי, טוב, אז תביא טירמיסו, לא אפוגטו. אל תביא את שניהם, אוקיי, רק טירמיסו? רק טירמיסו. סבבה. טוב אני שאני בא. לא... טוב, סופלה? לא, טירמיסו. אוקיי, אני בא. סופלה זה 20-25 דקות. יש לי את הזמן, אבל אין לי את הכוח לחכות, אני רוצה מתוק עכשיו. הנה הטירמיסו שלנו, בתיאבון. תהנה, אני מקווה. תיאבון. תודה. כשהוא חייך ואמר יהיה לך טעים, הוא ידע על מה הוא מדבר. שוב פעם, רק טיפשים עושים מנה כזאת. קל להכין אותה. טירמיסו יש בהמון מקומות, החוכמה שזה לא יהיה מתוק מדי. תקשיבו, לא צריך לנסוע עד לרומא, פתאום אני קולט. ועוד לאכול כשר, אותי זה לא מעניין, אבל אני יודע שיש קהל ענקי שמחפש כל הזמן מסעדות טובות, כשרות. תחשבו, אתם אוכלים במסעדה איטלקית ברמה הכי גבוהה שיש, זה כשר. לא תקבלו פה לא בשר, לא פירות ים כמובן, לא חזירים, חלבי, אבל באיטליה, מטבח חלבי, יש בו הכל. אילקונטו. אריבו. אריבו. לא גרסיאס, גרציה, כן, הספרדית לי. רגו, גרציה. נו, נהיה מנומסים לפחות באיטליה. בבקשה, תודה רבה. שמח שבאת. תודה רבה. יאללה, בואו נראה. וואו,
בוא'נה, תקשיבו, אכלתי הרבה. 324 שקל, הם גם ממש זולים. המנה הכי יקרה שנכנסה לי לפה היא 76 שקלים. זאת הפסטה. כל שאר המנות פחות. גם את זה אהבתי. מה אנחנו בסך הכל צריכים בחיים האלה? שבמסעדות טובות יש שירות מופלא, אוכל נהדר, פרודוקטים הכי טובים שיש ומחיר סביר. את כל זה מצאתי כאן, ותוסיפו לפה גם את ההברקה, כן כן, הטרטר שמתלבש על הסלט הפשטני במרכאות מטוסקנה, מוכיח לי שמדובר פה גם בשף ענק. קבלו מחיאות כפיים. 9 במדד שלנו.